שלום כולם, כאן בועז פיילר, אני כאן עם התחזית האסטרולוגית היומית, קצת יצאנו החוצה, נהיה טיפה דינמיים היום. אז אנחנו בעצם עומדים ביום חמישי ה-15 לספטמבר 2016, יום לפני הירח המלא, שהוא גם ליקוי הירח, שמבטא בעצם סיום של תהליך שהתחיל כבר בחודש פברואר. זה הזמן לחשוב על השנה שהייתה לנו, זה הזמן לחשוב על ההתקדמויות שעשינו, זה הזמן לחשוב על האתגרים שעברנו, זה הזמן להבין כמה בעצם מגיע לנו תפיחה על השכם, על כל המכשולים שאנחנו הצלחנו לעבור בדרך. היום הוא יום שאנחנו צריכים להמשיך ולחשוב בו, איך אנחנו מורידים ארצה את החלומות שלנו, מתוך אותו ענן עליון, איך אנחנו בעצם מושכים את זה לתוך המציאות. היום הוא יום להמשיך לעבוד בצוות כדי להגשים את המטרות שלנו, כדי להתגבר על האתגרים שבפנינו. היום הוא יום של ירח בדגים, שגם בערב יצמד לנפטון. זה לא יום טוב לעבודה, זה לא יום טוב לדברים של בנקים וסידורים וכאלה. זה יום יותר לשנטי, זה יום יותר להסתכלות פנימה, להשתקפות של כל מה שעברנו. באמת, לחשוב על זה ולתת לזה להדהד, זה טוב, זה יום שנהדר לכל פעילות שהיא איזוטרית, שהיא רוחנית, שהיא האמנותית. אלה פעילויות מעודפות היום. ולקראת הירח המלא מחר, שהוא גם ליקוי, זה זמן באמת נהדר להמשיך ולחשוב איך אנחנו ממשיכים את הדרך שלנו מכאן ולהבין לאיפה הגענו. אז תודה רבה שהקשבתם, ואני אראה אתכם מחר. ומי שרוצה או רוצים להצטרף, כמובן, יש מעגל ריפוי ושחרור מפחד והעצמה אישית וריפוי עולמי בפארק הירקון בשעה 20:00, ואני אשמח מאוד שתבואו להיות איתנו. המעגל הוא חינם לחלוטין, תמורת הבטחה שאם תקבלו העצמה במעגל הזה, גם אתם תעצימו מישהו קרוב בחייכם בקרוב. תודה רבה שהקשבתם, כאן בועז פיילר, להתראות.